לאחר כמה ימים של המתנה, של ציפייה לשלג, ההבטחות שלו התממשו. הנה עכשיו, יום שישי, 9 בינואר 2015, סביבות השעה 3 אחר הצהריים, החלה סופת השלגים, ובתוך חצי שעה, זה מה שהיא עשתה. עבד מתחתנו, עוטה לבן. והשלג לא מפסיק לרדת, אפילו לא לרגע. עצי הזית עוטים לבן. וגם עצי השקד.